היוטיוב כאן טיגו, והיום יש לי אנימציה חדשה שעשיתי לערוץ. ואני אעשה סדרה על הסבר על מה אנימטור. זה כאילו תוכנת אנימציה רק למיינקראפט. יש לה כל מיני תוספות. אז אוקיי, אז אני אראה לכם את האנימציה. סליחה שהסרטון קצר, רק רציתי להגיד לכם את זה. אני אסביר לכם אותה. רגע, אני אעשה... אוקיי, תסתכלו, אני אעשה הכל יופי. אוקיי, אז תקלו, נעשה קצת עד 3. אוקיי, פה. עכשיו הם פה שמים כתף, מרימים ידיים, מחזיקים יד, בהרובריין. ברביץ לו, משום מה לא יודעת זה תקוע. רגע. זה לא אמור להיות ככה. הוא לא אמור להיות ככה. אוקיי, איפה זה? הוא לא אמור להיות כאן. שם! אוקיי, זה מספיק. פה. איפה הוא גר? סליחה על פדיחות. אוקיי, מקווה שאהבתם. ביי. סליחה שעצרתי, ביי.